תמונה מעניינת, פעם אחת בתורה חנוכה שמח, ידוע ששמחה בחנוכה עוד משמעותית, אפילו מדליקים, שמעתי מחנוכה זה, אותי אותי שמח, וגם משיח, המשיח, הוא ישמח אותנו, כן ידוע, לכן משיח אותי אותי שמח, וכולם קשורים גם לחנוכה, שמחה. מה שמעניין זה ש... מוצאים פה את הביטוי לחגותם חג להשם לראותיכם חוגת עולם, כאילו יהיה באמת חג בעתיד חנוכה. ויחד עם זה תמיד יש לנו מצפים לתשועה, תשועתיים אתה לנצח, כן, יום מורה כמובן של אור, מקדש. המעניין שמופיע פה דילוג די קטן, אפשר להגיד לי פה נחסים, מי שזה קטן ביותר, של מצב שין פי א', מה שמרמז שהשנה הזאת מצב שין פי א', שנה באמת ראויה למשיח, אליהו שיבוא עם משיח, יבוא יוסף, משיח בן יוסף, ונקבל באמת להורה, אולי למקדש, וכן טבלה מעניינת ומאוד משמעותית והכל, אפילו שמופיע פה תשובה, טבלה די גדולה, אבל בכל זאת תשובה גם מופיעה פה. טבלה מעניינת, ותקווה שבית החנוכה הזה של תשפ"א יהיה לנו חג של שמחה.